אנשים זה דבר מצחיק, מה שיש בידם לעולם לא מספיק. תמיד מחפשים בנרות לפתור בעיות שלא קיימות. מחפשים עוד אדם שיהיה לצידה, שייתן להם כוח להיות לבדה. ואותו האדם גם בן אדם, גם הוא בעצם לבד מן הסתם. לבד מן הסתם. אנשים אוהבים בעיות, כן, זה נותן להם כוח להמשיך ולחיות. תמיד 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 מחפשים בנרות לפתור בעיות שלא קיימות. מחפשים עוד אדם שיהיה לצידם, שייתן להם כוח להיות לבדם. ואותו האדם גם בן אדם, גם הוא בעצם לבד מן הסתם. לבד מן הסתם. זה קשה קצת לחיות כששני בני אדם מחפשים זה בזה מה שאין בעצמם. כן, קשה קצת לחיות כששני בני אדם מחפשים זה בזה מה שאין בעצמם. או, אנשים זה דבר מצחיק,